ואני אדגים לפניכם עכשיו טכניקה מתוך שיטת פיט, טכניקה לטיפול מהיר בטראומה, גם אם היא ישנה מאוד. מלחמת המפרץ, משנת 91. את יכולה, שרה, לתת לנו את התמונה הכי מפחידה, או התמונה שמלווה אותך כל השנים, כששמעת, גילית, ראית את ההרס של הבית? הספירה השנייה של הסקאדים שנפלו ברחוב הבעיל ברמת גן, זה בית הילדות שלי. עלינו במדרגות, הדלת הכניסה הייתה לגמרי, הבית היה פרוץ, דלת הכניסה הייתה לגמרי מפורקת, שברים חתכו אותה, פשוט הרסו אותה בשביל לפרוץ לבית לראות שאין מישהו שניזוק. כל השמשות על הרצפה, הבית, כל הקירות עם חצים מתפוררים, עם סדקים. אני רוצה שתעצמי עיניים ותדמייני לך את התמונה הזאת, תעצמי את העיניים ותדמייני לך את התמונה הזאת, שאת עולה במדרגות ואת רואה את הדלת מנופצת, את רואה את כל הבית מנופץ, ואני רוצה שתנסי עכשיו להיכנס לתמונה הזאת ותרגישי את זה. תרגישי את זה בגוף שלך, תרגישי את זה בלב, תראי איזה מחשבות מלוות אותך. ממש תנסי לחיות את זה מחדש, ולא להתנגד לרגשות שעולים לך. אל תפחדי, תני לזה פשוט להיות שם. אני עכשיו אסובב אותך, חצי סיבוב, ואני רוצה שעם היד הדומיננטית שלך תצביעי למרכז התמונה, שם את רואה אותה במרחב שלך. מעולה. אוקיי, שרה. מעכשיו אני מבקשת ממך להחזיק את האצבע דבוקה לתמונה ותרגישי את התחושה הזאת. תיכנסי לתוך התחושה שהייתה לך. וכעת תניחי את זה הצידה ובואי תגידי לי, שרה, מה המרחק מהאצבע שלך לקיר ממולך? על פי התחושה. 2 מטר, מצוין. ותגידי לי, על פי התחושה שלך כאן ועכשיו, מה המרחק מהאצבע שלך לקיר מאחורייך? 3 מטר. ותגידי לי, שרה, מה המרחק על פי התחושה שלך כעת פה בחדר הזה מהאצבע שלך לקיר מימינך? יופי. ומה המרחק מהאצבע שלך לקיר משמאלך על פי התחושה כאן ברגע זה? 4 מטר. מצוין. ותגידי לי, שרה, מה המרחק מהאצבע שלך לתקרה? 5 מטר. יופי. ומה המרחק מהאצבע שלך לרצפה? 3 מטר. מצוין. תקחי נשימה עמוקה, שרה, ואנחנו נעשה סיבוב נוסף. נשמי שוב עמוק, תורידי את היד, תפתחי את העיניים. תגידי לי עכשיו, שרה, מה קורה לתמונה שלך? קיימת במובעם, אבל אין רגש מלווה לתמונה. מצוין, מצוין. בואי תשבי. לא, נפלה לי עכשיו תובנה שברגעים טראומטיים היה לי רעד. ולא הבנתי ממה זה בא, לא הבנתי מאיזה נקודה. ועכשיו כשחזרת אותי לאותה תמונה, פתאום הרגשתי את אותו רעד שהרגשתי כשאבא שלי נהרג בתאונת דרכים. אותו רעד שהרגשתי לפני חצי שנה כשהבן של רמי הודיעו לי שהוא נפטר. ועכשיו הרגשתי את זה עוד פעם, וכששחררת את זה, זה פתאום השתחרר לי. וכנראה שהיה לי זיכרון של אובדן עם הסיפור הזה של הבית. אין ספק שהטראומה הזאת במלחמת המפרץ הייתה נוכחת בכל אחת מהטראומות שחווית לאורך השנים. נכון. ואיך את מרגישה עם זה עכשיו? איך את מרגישה עם זה? אני מרגישה הקלה מאוד משמעותית, שאני מרגישה שהרעד הזה שהיה מלווה באובדן לא יחזור עוד פעם. זה משהו שאפילו תחושה פנימית, אני מרגישה את זה עכשיו.
ציון. שזה היה שם, זה כן, ישב ברור. עוד משנת 91 ממלחמת המפרץ. יופי, תודה רבה.